כן, היה משחק קשה מאוד, אינטנסיבי. קודם כל אני רוצה להקדיש את הניצחון היקר הזה לכל האוהדים שצפו בנו בבית, ואני בטוח שסמכו איתנו ביחד, הם חסרים לנו ואנחנו אוהבים אותם, וזה בשבילכם. אפרופו להקדיש, חגיגת השער עם החולצה של איתן. כן, מאוד מרגש. יש! מאוד מרגש, דיברנו על זה לפני המשחק שאנחנו מאוד אוהבים את איתן טיבי. The best defenders in Israel. In Spain, in Europe, in Spain. No, Spain. איתן טיבי אהוב מאוד על כולנו, הוא באמת בורג משמעותי בחדר הלבשה ועל המגרש. אנחנו אוהבים אותו מאוד, אהבת נפש, ואנחנו מקווים שהוא ומשפחתו קצת שמחו היום איתנו ביחד, ומשתתפים בצערם. שיקות. זה היה שמחה מאוד גדולה של באמת התפרצות של רגשות בסוף המשחק, כי אני חושב שזה היה משחק מאוד חשוב בשבילנו לנצח אותו. דיברנו במהלך כל השבוע בעצם מהפועל חיפה כמה המשחק הזה חשוב וכמה אנחנו לא צריכים לתת למכבי חיפה לחזור. אבל שוב, יש עוד 8 משחקים, הדרך עוד ארוכה ויש עוד המון נקודות בקופה. אנחנו נבוא ביום שני לטדי ואנחנו צריכים לעשות את העבודה ולא להוריד את הרגל מהגז, זה הכי חשוב.